לכם, כאן מינדי ונומי מ-Healthy Finances COIN. אני מינדי. ואני נומי, שתינו מאמנות לכלכלת המשפחה. היום אנחנו מארחים את לי סוב אדמים, שהיא מכשירה מאמנים בגישה של NLP. והיום הנושא שלנו, איך להחזיר בעצם, למה צריך להחזיר למדף? כי כשהחשבון שלנו במינוס, ואנחנו קונים כל מה שאנחנו רואים וכל מה שאנחנו רוצים, אנחנו מגדילים את המינוס שלנו. אבל יש לנו תקופת הבראה שבה אנחנו רוצים לנהל את החשבון בצורה נכונה, ואנחנו צריכים לבדוק עם עצמנו מה אנחנו רוצים ומה אנחנו צריכים. מה שאנחנו צריכים צריך לקנות, אין חוכמות, זה בסדר גמור. אבל מה שאנחנו רק רוצים אפשר להחזיר, צריך לבדוק את זה, מה אנחנו רוצים, מה אנחנו צריכים, ולקנות מה שאנחנו צריכים. אז ליז, איך אנחנו באמת מחזירים למדף ומרגישים מיליון דולר? יכולה ללמד אותנו טכניקות? בשמחה. אחת הטכניקות של ה-NLP היא יצירת עוגנים. אחת הדרכים הטובות ביותר ב-NLP לשנות תחושה ברגע שבו אנחנו צריכים לעשות משהו ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות אותו, אבל זה לא קל לנו, זה פשוט לייצר אפילו מראש עוגנים חיוביים. עוגנים חיוביים, זאת אומרת שאני ממש מפעילה כפתורים מסוימים, נוירולוגיים, בתוך הגוף שלי, שמייצרים תחושה אחרת. זאת אומרת שההתמודדות שלי בכל רגע נתון תהיה מתוך תחושה, לא שאני מחמיצה משהו, ולא שחבל לי, ולא שקשה לי לעשות את זה, אלא מתוך תחושה של ביטחון עצמי, ביטחון בדרך שלי, ולעשות את הפעולות עם תחושה לגמרי אחרת. וואו, ליז, תודה רבה. אני חושבת שבאמת אפשר לעצם את זה, ללכת למקום של תחושה אחרת. ברגע שאני יודעת שאני לא צריכה את זה, אני רוצה את זה ואני מחליטה, אני בשליטה, אני מחליטה להחזיר את זה למדף, עכשיו אני יכולה באמת להרגיש טוב עם ההחלטה להחזיר את זה ולהרגיש מיליון דולר. אז זה שוב חוזר לאיזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. אז לעוד טיפים על כלכלת המשפחה, אנחנו מזמינות אתכם להיכנס לאתר שלנו Healthy Finances COIL ולרשם בחינם. ואנחנו נמשיך עם הסדרת טיפים עם ליז. תודה רבה ליז. תודה רבה לכם. אז להתראות בטיפ הבא. להתראות בטיפ הבא. ביי.